רואים אותם בתחנה המרכזית, רואים אותם בתל אביב, מנסים לשכוח מהם, אבל הם כאן. תקראו להם סודנים, תקראו להם פליטים, תקראו להם מה שאתם רוצים. בסופו של דבר, הבעיה היא אחת. אוכלוסייה של כ-54,000 גברים, נשים וילדים שהגיעו ממספר מדינות באפריקה עם מטרה אחת, לחיות ולהתפתח כאן לידינו. כל זאת ועוד אחרי הפרסומות. מי אני? מה אני? מי אני? מאז שהגעתי לקורס הזה, הזהות שלי פשוט התגבשה והבנתי מי אני באמת. עכשיו אני שלם עם הזהות שלי ואני מוכן להיות חלק מהעם היהודי. כן. שלבוי. עכשיו חזרה לתוכנית. כ2/3 מהפליטים מגיעים מאריתריאה. אריתריאה היא מדינה דיקטטורית שמונעת מחופש דת. בנוסף, נציבות האו"ם לפליטים הכריזה עליה כמקום עם משבר הומניטרי. רבע מהפליטים מגיעים מסודאן, שבו קרה טבח בדארפור במשך 6 שנים ומלחמת אזרחים בדרום המדינה. שאר הפליטים מגיעים מסומליה, חוף השנהב, גאנה, ניגריה, רפובליקה הדמוקרטית של קונגו ועוד מדינות באפריקה. יצאנו לרחובות מדינת ישראל לשאול את תושביה את דעתם לגבי הבעיה החריפה הזאת, ואולי דווקא הישראלי הפשוט ימצא את הפתרון לסאגה הבלתי סופית הזאת. תיזהר, תיזהר, תיזהר! שלום, אנחנו כאן עם מרדכי ואנחנו שואלים אותך, מה דעתך על הפליטים בארץ? אני חושב שיהודים יותר מכל עם אחר אנחנו צריכים לרחם על פליטים, אבל לא מתי שזה מזיק לנו. על בעיית הפליטים בארץ. יש הרבה פליטים, וזה לא בסדר, יש המון פליטים. וואו, זה לא טוב כי לוקחים לנו את העבודה, לוקחים לנו את הכסף. צריכים להתנהג לכל בן אדם כמו בן אדם. אתה צריך פתרון בינלאומי לבעיה שבינלאומית בסוף הדבר. Не знаю евреев. כן, את יכולה להרחיב בבקשה? Я не знаю, что вы хотите от меня. מה דעתך על תוכנית אמץ לך פליט? תסבירי רגע מה אתה תוכנית. מה זה חיבוב לפליט? תוכנית של חינוך, בריאות וביטחון לפליטים בארץ. מצוין. תודה רבה. אחלה תוכנית, אולי אני אצביע צוות 8 להכין פה בדיוק. ושאלה נוספת, האם הייתם מחליפים פליט בשמירה? תביא לי מה שזה לא יהיה. Mais oui, t'as pas vu, c'était franchement... C'est quoi ça? C'est nul, trop nul. Mais qu'est-ce que tu connais? Mais je vais à la piscine là-bas. ומה דעתך על תוכנית אמץ לך פליט? That's crazy. אוקיי, שאלה נוספת, האם היית מחליף פליט בשמירה? כן בטח. אתה יודע שהוא לא משרת בצה"ל? אז הוא שומע. בדיוק. אתה מביא את הפליטים לאוסטרליה? אני יודע שמקום במדבר באוסטרליה? מה דעתך על תוכנית אמץ לך פליט? אני צריך שנייה לחשוב תשובה. חכה רגע, תוריד. אז רגע, נו. מה דעתך על תוכנית אמץ לך פליט? התשובה היא חד משמעית, פשוט חד משמעית. תודה רבה לך. מה דעתך על תוכנית אמץ לך פליט? מה? אמץ לך פליט. הגעת פליט. שלום, האם היית מחליפה פליט בשמירה? מה הייתי מחליפה? פליט בשמירה. לא. תודה רבה. זה היחס של האנשים כאן לבעיית הפליטים. הם אפילו לא יודעים שהם לא משרתים בצבא. מה דעתך הדטרמיניסטית על המצב ההומני של הפליטים בארץ? לא שימוש בדמגוגיה. What? תודה. תוכנית אמץ לך פליט. זו תוכנית שאני מאוד אוהב. אני אימצתי לפליטה. זאת היא פליטה שאימצתי. היא הגיעה אלינו מקונגו. מה דעתך על בעיית הפליטים בארץ? Отстаньте меня, что я пристала! Вали отсюда!
כמה פליטים צריך כדי להחליף נורה? מהר! מה הם אוכלים? כמה פליטים יש היום? מה זה פליט? לא יודע מה, עזבי אותי, אני הולך עדיין. ועכשיו ששמענו את כולם, בואו נראה מה יש לצוות 8 להציע. בעיית הפליטים בארץ. תודה רבה. מה הבעיה שלהם? אני מפחד מהם. מה הבעיה שלהם? בעיית פליטים בארץ? איזה בעיית פליטים? האחרונה לסיכום מהניסיון שלך, כמה פליטים צריך בשביל להחליף נורה? מה דעתך על תוכנית אמץ לך פליט? אני לא מתראיינת. מה דעתך על תוכנית חבוב לפליט? למה את כל כך חדשה למצב הפליטים בארץ? ביזיון מה שקורה במדינה הזאת. מה דעתך על תוכנית חבוב לפליט? שנייה, את צריכה להגיד לי מה אתה תוכנית? I was born in Africa, and here I am in Israel. I got no money, got no friends, so please, just help me to win. So when I go back to Africa, I will have a new TV.